והתחלתי עוד פעם הקלטה בערוץ שלך, כדי שתתפרסם יותר טוב. ומה זה? אתה בונה. ואני מופיע לך כמעט בכל סרטון שיצא עד עכשיו. ויש לי נקודה. תגיד את המבטא הזה שלך בטיקטוק שעשית. עשית מבטא. עשית מבטא. זה מבטא כזה. אני תימני. כן. המבטא פרסי. אני תימני. לא, אני הפרסי פה. אתה פרסי באמת. אני הפרסי. אני הפרסי ג'ונה. אבל אתה יודע שאם הוא היה חוזר, פעם מפותח. אם אתם שואלים על מי אנחנו מדברים, זה נונסטופ. וכן, עושים לי זום לעין ולאף. בוא נסתכל על נחיר. אני דוקטור נחיר. קבלו את הנחיר. קבלו את העין שלי. קבלו טריק מגניב. יש לך משהו להגיד לסוף הפרק? ספונסר חדש. זה לא מה שאני מצלם לך בערוץ שלך. הגיע הזמן לגמור.